אנחנו אומרים שלום וחג שמח לחבר מועצת חכמי התורה, הגאון הגדול הרב ראובן אלבז, ראש ישיבת אור החיים. חג שמח הרב. חג שמח, זכות שנים רבות, נעימות וטובות. הרב, אנחנו אחרי 40 יום של מעמדי הסליחות כאן בישיבת אור החיים. אני גדלתי על הסליחות האלו, אבל השנה זה היה נראה... אתה נולדת פה. לא גדלת, נולדת פה. עם האבא גם כן, שיחיה לו אורך ימים טובים. אפשר לומר, רבי... בין השישה הראשונים. הייתי נותן להם, הם רצו שאני אתן להם דניאל. אני אלמד אותם דניאל. תנ"ך, דניאל. זו קבוצה שהם היו מוכנים לחזור בתשובה, אבל בתנאי שאני אתן להם אלמד אותם דניאל. פה בחצר של הישיבה, היה רק חצר, לא היה לו בניין, לא שום דבר. חצר היה איזה 2 חדרים בסך הכל, וישבתי ולימדתי אותם דניאל. זו קבוצה שלא היו רחוקים, אבל הם גובשים, הקבוצה הזאת, והיו פיקחים מאוד, באמת. ישבתי, הייתי מכין את הדברים, היו נהנים, וזה התחיל. אז אני מראשוני בניהם של תלמידי הרב, מהשישה הראשונים, ברוך השם. אם לא הרב, איפה היינו? ברוך השם. אני שמח מאוד לראות באמת איך הם, כל הקבוצה הזאת, הם בנו את עצמם, בנו את החיים שלהם, התחתנו, הביאו ילדים מתוקים, באמת, ילדים שכולם חוננים. רב קוצר את הפירות. זה שם יעזור, מה זה קוצר? העיקר שהם יהנו במשפחותיהם. כל מה שאני שמח הרב, מ6 תלמידים, ביניהם אבא שלי, אנחנו מדברים היום על ברוך השם, עשרות אלפי בעלי תשובה אצל הרב, ברוך השם. הרב, אנחנו אחרי תקופת הסליחות, 40 יום של סליחות כאן בישיבת אור החיים, וכמו שאמרתי, גדלתי על הסליחות של ישיבת אור החיים, עוד ברחוב שמעון הצדיק. היה נראה לי השנה ש10 ימים הראשונים היו מלאים כמו 10 ימי תשובה של אז. 10 ימי תשובה. בדיוק. כאילו יש ניתוק בין מה שקורה כאן בישיבה לבין מה שקורה בחוץ, בתקשורת, ברחוב. בתקשורת זה בדיוק להפך מה שהם. התדמית בכלל מה שקורה במדינה, כאילו התקשורת היא תפסה איזה מין, אבל זה בכלל שונה לחלוטין. התסיסה הגוברת והולכת אצל הציבור הרחוק, מה שנקרא, שהם מתקרבים, זה הולך והולך, תופס תאוצה, עד כדי כך שאני אומר, אסור, אולי חס ושלום, אנחנו לא רוצים שיהיה ודאי כיתוב, אנחנו מעוניינים שיהיה שלום ושלווה, וכולם בנחת. אבל מעניין שזה מביא לתסיסה יותר להתקרב לשם. הדבר הזה שהם מציצים, זה נותן... הוא אומר, זה פועל הפוך? פועל בדיוק הפוך. וזה אני רואה את זה בראש. הרב נמצא עשרות שנים בעולם הזה, בעולם התשובה, והרב מכיר בין... קרוב ל-60 שנה. 60 שנה. קרוב ל-60 שנה. 50 שנה. הרב חי בין העולם החרדי, הדתי והחילוני, הרב מכיר את הכל. הרב זוכר כזאת תקופה של פילוג וקיטוב בעם ישראל? יש, כמובן. הנושא הזה שהתקשורת, היא נתנה לזה יותר מדי. היא נותנת לזה יותר מדי. זה מראה. אבל אני לא חושב כך. אני חושב שניתן, בלי ספק, אם הייתה תקשורת מורידה קצת רף, יותר נמוך, אני מאמין שניתן לשבת יחדיו. הרב חושב שאפשר לגשר על הפערים? בלי ספק. ניתן לגשר פערים, וכמובן יהיו כאלה שישארו. תמיד, אני לא רוצה להזכיר מפלגות, תמיד היו מפלגות קיצוניות ביותר, שהיו אפילו נוטות יותר, אפילו עד כדי ככה, למפלגות, מה שנקרא, יותר נוטות לנוכרים יותר, ככה אני אומר נוכרים, מאשר, לא רוצה להגיד פלג מסוים, מאשר לעם היהודי, עד כדי ככה. אבל היו שוליים, לא היה להם כל כך, התקשורת היא הייתה בצורה קצת מה שנקרא ליברלית. זה מביאה את זה, מביאה את זה. היום זה כיתוב בתקשורת עצמה. לדעתי, האנשים האלה ניתן לדבר איתם. נכון, יש להם מרירות מסוימת, כי סוף סוף הם מרגישים, יש להם מן הרגשה, כאילו שנוטלים מידם את השלטון כליל.
והם הופכים להיות כאילו גרורים, כמו שאנחנו היינו בהתחלה, בקום המדינה. היינו נגררים, מה לעשות? זהירות נגרר. הרב, כשהרב יושב כאן בישיבת אור החיים ביום הכיפורים, אלפי תלמידים, ראיתי את ההבדלה של הרב במוצאי יום הכיפורים, ושעה לאחר מכן הרב שומע את מה שקורה בתל אביב בתפילת כל נדרי, התפילה החשובה ביותר בשנה לעם היהודי, שגם שם הפריעו והציקו ומנעו את תפילת כל נדרי בהפרדה. אגב, לא הייתה הפרדה בפועל. אני כמעט משוכנע, זה בכל קבוצה יש מה שנקרא שוליים. זה נקרא שוליים של העם היהודי. בשום פנים ואופן, אני לא יכול להגדיר אותם יותר. זה שוליים שיש להם איזו מרירות מסוימת, ורוצים פשוט לפרוק אותה. והם חושבים אולי על ידי זה, אז הם יקבלו בחזרה, אבל זה פועל הפוך. אני בטוח, הנה הם בעצמם כבר מתחרטים. האנשים שלהם, שמעתי שלפיד בעצמו גם התחיל לשנות כיוון. להביע חרטה על כל העניין. באמת, אנחנו נמצאים במדינה יהודית. ציפינו 2000 שנה להגיע למקום שיהיה לנו קצת מה שנקרא איזה מין חירות לקיים את המצוות, לא ברוסיה שאסור לפתוח תנ"ך, אסור לפתוח ספר גמרא, לא במסעי הצלב שהלכו ושרפו את כל ספרי הקודש. אנחנו לא נמצאים במקומות חס ושלום שרדפו, לא בחמלינסקי ולא בניקולאי. אנחנו נמצאים במדינה יהודית. מה הרב אומר להם שהם חוששים שישראל תהפוך למדינת הלכה? עכשיו, אני מאמין שחלקם גם צופים ברעיון הזה, והם רואים את הרב מלבד היותו של הרב גדול מחזירי התשובה וראש ישיבת אור החיים, אבל גם חבר ההנהגה הרוחנית של תנועת ש"ס. והם אומרים, המפלגות החרדיות רוצות להפוך את מדינת ישראל למדינת הלכה. לא תהפוך, הם יהפכו בעצמם, לא אנחנו, לא יהיה אדם שיבוא לו לפתוח את הסיר שלו, מה הוא אוכל, אם הוא אוכל שפן, או אם הוא אוכל תרנגולת, או אוכל דג. לא יהיה דבר כזה. חס ושלום, הפרטיות של כל אדם, היא תמשיך להיות פרטיות. ומי שרוצה לשמור שבת, ישמור שבת. מי שרוצה. אבל ודאי צריך לתת מה שנקרא את גוון מסוים לעם היהודי. העם היהודי שמר על ייחודו. העם היהודי נשמר על ידי תורתו, נשמר על ידי מנהגיו. אי אפשר לבוא בתוך מדינה יהודית למחוק. לא, אנחנו רוצים למחוק. אנחנו לא רוצים את הדברים האלה. לא ייתכן בעולם שאם בבית ספר, ילד בא לוקח תפילין, רוצה בהפסקה להניח תפילין לעצמו, זה לא הצליח בבית, אז לא ייתכן שמנהלת, פה לא מניחים תפילין. למה? זה סמים, זה איזה משהו, זה איזה נשק מסוים שהוא רוצה להפעיל נגד תלמידים כמו שיש במציאות? לא. אז אם כן, אז מה את רוצה? בשביל מה לעשות? מי זה העניין? אני אומר, זה מתסיס. אני בטוח שגם במגזר שלהם זה הופך לי, זה כבר שובר את אבל נראה הרב שיש מי שלוקח את הסיפור הזה של הרפורמה המשפטית ומה שקורה ב9 חודשים האחרונים למאבק נגד דת, למאבק נגד הציבור החרדי. זה אסור. יש להם איזה בעיה שצריך לפתור אותה. אני בטוח שלדעתי אפשר לפתור. בהידברות ובישיבה ביחד, לתפוס איזו עמדה מסוימת. עוד רגע נדבר על זה ועל הפגישות שהיו לרב כאן, אבל הרב מרגיש את זה גם שב9 חודשים האחרונים יש מי שמנסה לקחת את המאבק הזה, המאבק נגד דת, נגד הציבור החרדי? אני לא יודע, זה גם חלק, זה לא הכל. לא, יש דברים פוליטיים. אני, אחרי שחקרתי את הנושא, ממש, יש מה שנקרא, ויש בשוליים של המגזר ההוא, יש שהם רוצים לקחת כאילו, פה זה דת. אבל זה לא נכון. מה הדרך הנכונה? אנחנו כציבור חרדי להגיב להם או לתת לגל לעבור לשתוק? לא לתקוטט. ודאי להגיב. ודאי אי אפשר לעבור על קבוצה גדולה ענקית שבאה
מדי שנה בשנה הם עושים את זה. זה לא רק השנה הזאת בגלל שיש רפורמה או לא. זה מדי שנה בשנה. הם עושים את הכנס הזה. מה אכפת לכם? מה זה פוגע בציפור נפשכם? בשביל מה אתם צריכים להגיע? הרב הזכיר בחצי משפט את הרפורמה המשפטית. בתקופה של הסליחות, בחודש האחרון, ראינו על הכיסא הזה ישבו כאן הנהגת המדינה, מנשיא המדינה דרך בני גנץ ועד שמחה רוטמן. מה הרב שומע מהם? אני שומע מהם שניתן לגשר. יש פה טעות שלדעתי בכל אופן, אני כך מרגיש. אני הלכתי אצלם. דיברתי עם הקבוצות האלה. לא, זה לא שלא דיברתי. אני מבין אותם שיש להם מין פחד מסוים. אבל עכשיו בשלב הזה, אחרי שהרב שמע את הנשיא ואת גנץ ואת רוטמן, הרב חושב שצריך לעצור וללכת להידברות? יש מקום, לדעתי כן. לדעתי יש מקום לשבת, להושיב אותם ולראות מה ניתן. לקצץ מפה, לקצץ משם, כדי לראות, לתת איזה מין כיוון שאתם יכולים לחיות בשקט. אין כאן איזה שינוי דרסטי, מה שהם לקחו את זה כשינוי. פה הולכת המדינה, גם אנחנו מאבדים. הרב חושב שצריך לעצור וללכת להידברות, להקפיא, לחכות שנה, שנתיים, כמה שצריך כדי ללכת? לא, לדעתי הידברות. אני לא אומר לעצור או לא לעצור. אני אומר, צריך לשבת לדבר. אם יהיו מוכנים, הנה מה טוב. אם יאבדו את ההזדמנות פז הזאת, אז הם חס ושלום יכולים להתקל בבעיה של כיתוב, ואחר כך, אמנם מי ששולט, אין לי צל של ספק, הוא ינצח בסוף. כי נתנו לו את המנדט. רובו של העם נתנו את המנדט. אתה לא יכול בשום פנים ואופן לבוא ולהגיד, לא, זה מציאות שנתנו לו את המנדט. והוא ללא ספק שהוא מה הרב שומע מהנשיא שישב כאן? דאגה בעיקר? הנשיא, גם הוא בעצמו, אמר הלוואי שישבו. הוא יודע שאם ישבו והתחנו ביחד, ניתן להוציא את זה דבר. והרב אומר אחרי שהרב שמע גם את שמחה רוטמן וגם את בני גנץ, יש מקום להידברות ולהסכמות? יש מקום לדעתי לשבת ולהוריד את הכיתוב הזה. יש כיתוב שלדעתי אין מקום לכיתוב הזה. עם ישראל זה מדינתו, זה ארצו, ברוך השם, זו הארץ שציפינו לה. הגענו אחרי 2000, קרוב ל2000 שנה, הגענו לארצנו. לא ייתכן בעולם שאנחנו נתחיל עכשיו לקרוע את מה שקיבלנו. זה מתנת אלוקים, אחרי שברוך השם הגענו. ועם ישראל מכל קצות העולם, וקבץ בזורנו מארבע כנפות הארץ. אנחנו זוכים לראות דברים, זה מאמריקה מגיעים, מצרפת מגיעים, מאוסטרליה מגיעים, מדרום אפריקה מגיעים מלוס אנג'לס, בכל המקומות אני רואה את האנשים. אבל אני רוצה לנצל את ההזדמנות עם הרב גם לדבר על מרן הרב עובדיה יוסף, שאותו אנחנו מציינים אסור להסתלקותו, אבל לפני כן עוד שאלה אחת, אחרי שדיברנו על הרפורמה, יש עוד נושא אחד שיהיה במרכז הבמה הציבורית בחודשים הקרובים, וזה חוק הגיוס, פטור מגיוס לתלמידי הישיבות. אני מאמין, אני דיברתי עם אנשי צבא, אנשים הכי גבוהים שם, אמרו לי שיש להם פתרון בקלות, במחי יד, כך אמרו לי מפורש. אמרו לי שיש לנו פתרון במחי יד. הם לא מעוניינים, הם לא רוצים. אני מדבר על אנשי הצבא הגבוהים, אנשים... בלי להזכיר שמות, רק בסליחות פה ראינו אלופים מכהנים. אלופים, היו אלופים ויותר מאלופים, כן, ותתי אלופים. דיברתי איתם, הם אמרו לי שזה בקלות אפשר לסדר. איך? אם ישבו, יש להם פטנטים מסוימים. וצריכים להגיע לאיזושהי פשרה גם מצד הסיעות החרדיות, למצוא את הנוסח הנכון? אני לא מדבר עכשיו מה בדיוק הפשרה. זה לא גדר של פשרות. יש אפשרות להמשיך את הסטטוס קוו בלי שום בחלק, בצורה חלקה. בלי, כמובן, אלה אנשי הכיתוב, המכותבים שבקוטב הצפוני, שהם עדיין יש להם את הקור הזה, אין להם את החום, יש להם חום לצד אחר, כשיקבלו חום, שבאמת עם ישראל צריך לחיות במדינתו, ולכבד כל אחד ואחד, ולראות איך לזה. מה שצריך, יצטרכו לעשות. הרב אומר שהרב גם הם שומע שהם לא באמת רוצים את החרדים שבצבא. לא, כך נראה לי. יש
להם פחד מסוים שהם כאילו מאבדים את ההנהגה. הם חושבים, מחר מחרתיים עוד פעם בחירות, אנחנו נקבל, אז אנחנו צריכים לזהר, לשמור על ההנהגה, שההנהגה נופלת, מי יודע אחר כך יהיו חוקים כאלה לשנות אותם, ולכן, אבל אין מה לעשות, המציאות היא כזאת, וחייבים מה שנקרא לפעמים להשלים גם עם מציאויות מסוימות, כמו שאנחנו השלמנו במשך קרוב ל-70 שנה. אנחנו מציינים בחודש הקרוב עשור לפטירתו של מרן רבנו הגדול הרב עובדיה יוסף זצ"ל. אני זוכר את עצמי כילד שהפעמים הראשונות שראיתי את מרן זה היה בישיבת אור החיים עוד בקלגולה ברחוב שמעון הצדיק. לא, היה נותן פה שפה. עוד לפני שמעון הצדיק? אני זוכר את עצמי כילד שם. ילד שם, אבל פה הוא היה נותן שם. מיד שאחרי ירד מהרבנות, התחיל לתת שיעור כל יום חמישי פה. עשרות שנים של הרב לצדו של מרן. אגב, איפה הקשר הזה התחיל בין הרב למרן? מי שהייתי בישיבה, כשלמדתי בישיבה אשכנזית, אני באתי לפה, לירושלים, בשביל להתפלל בישיבת חברון. למדתי בתפארת ישראל בחיפה, בישיבה קטנה, ואני לא רציתי ללכת הביתה, רוצה תפילה ישיבתית. אז ראש הישיבה שלי, הגאון רב רפואל שפירא, אמר, אני אסדר לך בישיבת חברון עם האח שלי, אסדר לך מקום, שם, ובאמת סידר לי מקום, והתפילה הזאת, ובדיוק הייתה שבת תשובה, אז מישהו שם בישיבת חברון אומר שיש איזה רב צעיר, ויודע את הכל בעל פה, שום לא לוקח, לא פתק, לא ספר, בדרך כלל אפילו ראשי ישיבות פותחים ספר באמצע, הוא שום דבר, הכל בראש שלו, וכל הפסוקים, וכל הגמרות, הכל, הוא מדקלם אותם. אמרתי, אני חייב לראות, באמת זה היה בשבילי. ואז באתי לשמוע את הדרשה שלו, בישיבת פורת יוסף, הוא היה דורש. ושמעתי אותו, והתלהבתי מהדרך. אז אמרתי, הרבה שנזכה ללמוד ממנו איך שהוא נותן, איך הוא מוסר לציבור, והציבור הדוק, והציבור שמח, ותוקע פתאום איזו פתיחה באמצע, ואנשים מאוד מתלהבים, ונותן איזו הדרכה, בשר חלק, איזה כל מיני דברים מסוימים, שיטות בהלכה, איך לתפוס, זה תפס אותי. ואחר כך באתי עוד פעם, וכך, ואחרי זה באתי ללמוד בירושלים. מכל עשרות השנים האלו שהרב נמצא לצדו של מרן, מה אנחנו אמורים לקחת? מה הרב ראה שם שצריך ללמד? עכשיו, אנחנו לא מדברים במקומות שהרב נמצא בהם, אלא אנחנו פשוטי העם. לא, אסור לאבד תקווה בשום יהודי. זה מרן. מרן כל הזמן. כבוד הרב, אנחנו רוצים לרדת לאילת. מרן יכול לבוא איתנו. הרב מזכיר את אילת, היינו כחולמים, הרב פותח שם ישיבה קטנה, אם אני לא טועה, יש ישיבה קטנה באילת, יש תלמודי תורה, סמינר. יש תלמוד תורה של 600 זה הרב, היינו תלמידים. כחולמים. זה חלום. אנשים לא האמינו. אמרו לי, מה אתה הולך לעיר ערומים? אמרתי להם, למה? אילת עיר הנידחת, חס ושלום. היא עיר בתוך ארץ ישראל. אנחנו חייבים להיות קשורים אליה ותהיה קשורה אלינו. לא חלמו. הרב האמין לפני 40-50 שנה שהרב התחיל בעולם התשובה שנגיע למקום הזה? אני האמנתי שפעם אפשרי. למה? כי כל יהודי אסור לאבד תקווה. אל תראוני שאני חרחורת, שזפתני השמש, זה רק כל שיזוף, אבל אחר כך האור חוזר בחזרה להיות כמו הטבעי שלו. זה עם ישראל. אפשר לומר על מרן עוד יוסף חי, תורתו איתנו, הנהגתו. הנה ברוך שם ספריו, אנחנו הנה ימים הנוראים, אנחנו לומדים בספריו כל הזמן, יביע אומר פה, יש פה חזון עובדיה, דבריו כילורין לעיניים, והוא הדריך את עם ישראל. בעצם הוא הרים את עם ישראל להלכה. הרבה אנשים לא ידעו. המון הלכות השתכחו, או אנשים התרגלו. והוא הפך את עם ישראל לעם הלכה. ואנשים, בעלי בתים רגילים, הפכו להיות לומדי הלכה. וזה העיר, חוץ מאשר שהרים
הביא את עם ישראל הרב, לממדים גבוהים. אני רוצה לסיום לנצל את ההזדמנות שאני כאן, ואולי לשאול שאלה שהרבה הורים, ויש עשרות אלפים שרואים ברב כמנהיגם הרוחני, ולצערנו אנחנו רואים את התופעה הזו יותר ויותר שנוער מתמודד ברחוב החרדי. והורים לפעמים מבולבלים איך להתנהג במצב הזה, איך לטפל, איך להתמודד עם הנערים. ואלו שצופים ברב עכשיו, מה הרב מייעץ להם? אני מייעץ, קודם כל, אסור לאבד תקווה מילד שהוא... לא, אז שילך, לא, חס ושלום. לא לזרוק מהבית, ככלל ראשון. שום פנים ואופן. כלל ראשון, שידע הבית זה החיים שלו, זה ההורים שלו, זה ההורים שלו, אפילו שהוא עושה. ולראות, לשתף כל מיני אנשי חינוך, רבנים, רמים, משגיחים, לשתף אותם, שישבו לדבר איתם. וראיתי, אני דיברתי עם אחד, זאת אומרת, אחת הפעילות, יש איזו פעילות מסוימת, אמרו לי שהצילו השנה הזאת 1,000 ילדים. הצילו אותם ממש, והקימו אותם מחדש. אמר לי, זה מדהים, 1,000, 1,000 לך שלום. אבל מה? ישבו איתם, לקחו איתם, למדו איתם, חזרו בחזרה. אבל אומר לחבק. לחבק, כן. שומעים. פעם היה... אני יודע, זה לפעמים קשה פעם להורה. היה, רבותינו אומרים, שימין מקרבת, שמאל דוחה. היום בשתי הידיים צריך רק לקרב. לקרב, שומעים לקרב בשתי הידיים. אין שמאל דוחה. אין מציאות של שמאל דוחה היום בדור שלנו. גם, אני אומר מפורש, גם אותם הרחוקים ביותר, אלה שהם, נקרא להם, אני יודע, אני לא כל כך אוהב לקרוא להם את המילה הזאת, שמאלנים וזה, גם אותם הרחוקים, לדעתי, לקרב אותם בשתי ידיים. לא להרחיק אותם בשום פנים ואופן. לשבת איתם ולראות להם שאפשר להסתדר ואפשר לזה. ואני מאמין, הם מתקרבים. ואני מרגיש, הם באו לפה, אנשים שמאלנים, רחוקים מאוד, באו לסליחות, אחר כך הם בעצמם. תודה רבה, נהנינו, היה לנו חוויה. אני לא יודע מה תעשה החוויה הזאת, אבל ראיתי. אבל אני יכול לספר רב שבסליחות האחרונות לא הספקתי להגיע לרב מהעומס שהיה כאן בעשרת ימי תשובה, אבל הגעתי עם 3 אנשים שבבושה אני אומר, הם אפילו לא צמים יום כיפור ויצאו מכאן עם יום כיפור ראשון שהם צמו בחייהם. רק מההתפעלות של האלפים פה והמגוון של האנשים שעומדים כאן. היו אנשים שעשו כל מאמץ לבוא פעם אחת, באו לסליחות, אנחנו חייבים לראות יום הכיפורים פה. באו להתפלל פה. הם אמרו, פעם ראשונה בחיים שלנו, שחווינו חוויה שלא טעמנו בימינו, היינו כמלאכים, היינו כחולמים. זה חלום עם ישראל. אני בטוח שאותם רחוקים, אותם שהם באמת מתנגדים, אם ישבו באמת ובצורה נעימה וטובה, אין לי צל של ספק שהם ירגישו. אני מרגיש שיש לי פה אנשים, קצינים בכירים, מה זה בכירים? מפקדי טייסות, וזה בחיל האוויר, וזה. והם היו רחוקים. מה זה רחוקים? כלום. גם כיפור לא שמרו. והיום לפחות המרחק הזה נשבר. יש מה שנקרא התקרבות, וזה השמחה שלי. שהם אומרים, לא, זה לא כמו שחשבנו, מה זה הקבוצה החרדית, שהיא כזאת ושהיא כזאת. הכירו, ואני אומר, בואו תכירו. ואם אתם רוצים, אם אין בני אדם שיכירו לכם, אני מוכן להיות המכיר. ובבקשה, נא להכיר. ואני בטוח, אין לי צל של ספק, שאתם תהיינו. אבל אני רוצה שאלת סיום, ובאווירת החג גם להרשות לעצמי להיות חצוף. שמחת בחגיך. להיות חצוף ולשאול את הרב את השאלה הזו. 60 שנה רב בעולם התשובה, גדול מחזירי התשובה, עשרות אלפי בעלי תשובה שעברו תחת ידיו של הרב. זה כל אחד ואחד בעצמו. איך הרב חשב להתחיל עם זה? איך זה התחיל הרב? איך זה התחיל? אני אגיד את האמת. אני אחרי נישואיי חזרתי מתפילה. זה סיפור משהו, אני בטוח יספר לך אביך. אם אתה לא יודע אם הכרת אותו. היה אחד שהיה גר פה בשכונה, והיה נוסע עם מוטוקרס, איזה אופנוע. כל שבת היה בדווקא, והוא רוצה שיצעקו עליו וזה, והוא מתקוטט. אני לא ידעתי. אני
אני עובר, פתאום עוצר לידי אופנוע. מסתכל עליי. אני אומר לו, שבת שלום ברח, בחיוך, שבת שלום. הוא אומר לי, תגיד לי, אתה לא צועק עליי שבת? לא צועק. אני בטוח, לא יודע בחיים, אתה יודע שזה שבת היום, זה אחד. וגם, אתה לא יודע מה זה שבת, אני מאמין. כל אחד צריך ליהנות לפי משהו. תהנה, אני לא רוצה להפריע לך שום דבר. בקיצור, האדם הזה אמר לי, תגיד, יש אפשרות לשמוע מה שאתה אומר? אמרתי לו, כן, תבוא בשעה 4 במוסיוף, יש לי שיעור, תבוא. הוא בא, כשהוא נכנס כולם, השתוממו, זה בן אדם, כולם אופנוע רק מטרטר, וכולם רוצים שיצעקו עליו. האדם הזה, הוא חזר בתשובה. מה זה יום יום בשיעורים? בא להתפלל כל יום בנץ החמה, והפך להיות חזן של מרן. הרבי עובדיה יוסף, עליו השלום, נפטר. זה מירו כהן, זה אבא שלך יספר לך עליו. הוא היה בין אלה שעולים על הקירות בשבת, איזה מקום שעושים תחרות של עולים עם אופנוע וזה. הוא הפך להיות, והילדים שלו, ילדים תוקים בדבש. הוא חזר, מה זה חזר? פייטן, היה שר אצל הערבים, והוא הפך להיות פייטן, וחזן, למד את החזן, זה פלא פלא. אמרתי, זה, ולפי שיצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא לכלל כולו. אני יכול לדבר עם כל אחד. זה לימד אותי, וברוך השם, אני זוכה לראות שעם ישראל כולו, אל תראוני שאני שחרחורת. אל תראוני. שחורה אני ונבה. תדעו לכם, אני, כל יהודי באשר הוא, אם הוא יהודי, אני בטוח שהוא יהיה מוכן לפחות לא לשנוא. אין שנאה. אהבת ישראל אמיתית. התורה מצפה אותנו, ואהבת לרעך כמוך. לראות שגם הוא יהנה בדרך שלו, אבל אין שנאה. לא תשנא את אחיך בלבבך. נקרב כל יהודי ונזכה לחיות חיים טובים ומאושרים בארצנו, שיהיה לנו חג שמח. בסוכות תשבו שבעת. נחוג את חג הסוכות בשמחה ובדיצות. חבר מועצת. זה שמחה אמיתית לכל כלל ישראל. בזכותו של מרן תגן בעד כולם, שזה בדיוק אנחנו לקראת ההילולה שלו. חבר מועצת חכמי התורה, גדול מחזירי התשובה, ראש ישיבת אור החיים, הגאון הגדול הרב ראובן אלבז, תודה רבה על השיחה הזו, חג שמח. אני שמחתי רבי שי, אנחנו זוכרים אותך, לא יודע, אפשר להגיד אפילו בגיל שנה, בגיל שנתיים, אני יודע. אביך פה למד בלי עין הרע, באמת, אני חייב לומר, כל הקבוצה הזאת, אבא שלך בעצם כמעט היה הראש של הקבוצה, לא לחינם אתה. רב, תודה רבה רב.